שלום לכולם, פרק נוסף של ידע טו דה קלאוד, ואני ממשיך את הפרקים פה, הפעם מדביר, מעניינים דביר? בסדר גמור, מה קורה? בסדר גמור, אז ככה היינו את הפרק הראשון שהקלדנו ביחד, דיברנו ככה באופן כללי, ורצינו לעבור לעולם שלך, לכל מה שקשור ל-CFM, אז אולי ממש ככה בקצרה עוד פעם למי שלא מכיר מה זה אומר, ונמשיך מפה קדימה. מעולה, אז CFM או Cloud Financial Management, זה בעצם הפרקטיקה של אמזון לכל נושא הפינופס בענן. ואחד מהדברים היותר מעניינים, כמו שהזכרנו מקודם, זה שהיום, ב-re-invent הזה, יש לנו ממש בווילג' מאחורינו קלאוד בוס של CFM, שזה פעם ראשונה שאני רואה. פעם שעברה שהייתי הייתה ב-2019 ולא היה אחד כזה, וזה רק מראה כמה הפרקטיקה הזאת מתחילה להתקדם ומקבלת הרבה יותר מודעות ברחבי העולם, לחברות ולאנשים שמגיעים ללמוד איך בעצם לעשות אופטימציה בעלויות הענן. כן, איך לעשות אופטימציה, ועוד פעם, לא נחפור היום על כל התהליך שדיברנו על פינופס ועל best practices ולאן כל העולם הזה עובר. רק אני יכול להגיד לך שעל הפרק האחרון שהקלטנו, שבכלל להבין רגע על מה משלמים, אני קיבלתי לפחות איזה 10-12 הודעות, שזה המון לפרק אחד, ועוד פעם, כי זה מסובך, ויש כל כך הרבה פרטים, ואני חושב שעוד פעם, כמו שניסו בזמנו לבוא ולדבר על כל העולם הזה של CCOE, של לבוא ולהסדיר את אימוץ של ענן במקומות יותר גדולים ולא בסטארט-אפים, ודיברו על פרמוורק, על לנדינג זונס, אז גם פה העולם ללא ספק של הפינופס, כלכלת ענן, עלויות בענן, זה הולך לכיוון הזה של ה-CFM, ואולי בוא נרגע ניכנס יותר לעומק. מה תכלס כאילו משתנה, לאן הולכים כאילו שמה, ולא יודע אם יש דשבורדים או דברים כאלה ואחרים, אני אשמח לשמוע. אז אני שמח ששאלת. אם אתה תלך היום ל-CFM, לדוכן שלהם, הם מקדמים באופן מאוד מאוד חזק את ה-Cloud Intelligent Lab. וה-Cloud Intelligent Lab בעצם מורכבת מכמה דשבורדים שאמזון מייצרת לנו מחוץ לקופסה. זה אומר כאילו ממש טוטוריאל כזה של Next, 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 שבעצם מה שהוא עושה, הוא מכניס את ה-CUR, אני לא אדבר על כל הפריימורק, אבל ממש בגדול. הוא מכניס את ה-CUR או ה-Cost and Allocation Report לתוך אתנה, ואז עושה ויזואליזציה של דשבורדים בתוך קוויקסייט. ומעולם אני חושב לא דיברנו על ה-Cloud Intelligent Dashboard ועל קודוס וזה באופן מעמיק. אז אנחנו נעשה אוברוויו ממש ממעוף הציפור בשביל שנבין אם היום עכשיו אתה תלך לדוכן של ה-CFM. זה בעצם מה שיסבירו לך עליו. שאני לא עושה רק ככה, אלא שאני אבין משהו. חד השמעית. אז בעצם מה זה ה-Cloud Intelligent Lab? כשאני מפעיל בעצם את האינטגרציה הזאת בין ה-Cost and Allocation Report לבין QuickSight, נוצרים לי בעצם כמה דשבורדים שנותנים לי המון אינפורמציה. הדשבורד הראשון הוא ממעוף מעוף הלוויין, נקרא Cloud Intelligent Dashboard. ה-Cloud Intelligent Dashboard נותן לנו את האפשרות ברמת ה-CFO, ממש overview על הארגון כארגון, ונותן לנו כל מיני KPI'ים כאלה של כמות רזרוויישן, והעלויות שלי בעצם ממש ב-high-level. כן. מה שמוביל אותנו לדשבורד השני, הבנו שזה לא מספיק. אז הדריל דאון לזה יהיה הקודוס. והקודוס, מה שהוא עושה, הוא עושה גרנולריות ברמת הריסורס. ופה אתה כבר יכול למצוא את העלות שלך ברמת הבקט, או העלות שלך ברמת הריסורס הבודד. וזה קצת יותר, אם דיברנו על דשבורדים ל-CFO וממש ל-highest level, אנחנו פה מדברים קצת יותר על team leads, קצת יותר על איך אנחנו מנהלים את הצוות DevOps שלנו, ואיך אנחנו עושים showback, chargeback בצורה רצינית, בהתבסס על user defined tags או tagים אחרים. אוקיי. אבל זה לא מספיק, נכון? אנחנו תמיד מדברים שעלויות זה לא מספיק, ואנחנו צריכים משהו שהוא קצת מעבר. ואז יש לנו עוד שלושה דשבורדים מאוד מעניינים שה-Cloud Intelligent Lab נותן לנו. הדשבורד הראשון היא כל מה שקשור לאינטגרציה עם Trusted Advisor. עכשיו, ה-Trusted Advisor דשבורד נותן לנו overview על החשבון לא רק מבחינה כלכלית, אלא גם ברמת הלימיטים, ברמת איך אני משתמש בחשבון שלי. ואת כל ה-recommendations בעצם שאני יכול לקבל מה-Trusted Advisor עצמו. הדשבורד של ה-Compute Optimizer, שאומר לי כמה efficient אני על הריסורסים ועל המכונות שקיימים לי. ואחד מהדשבורדים האהובים עליי, כי כולנו מדברים תמיד על ה-KPI'ים המתקדמים. רוצה להאמין שכולם. שמקשיבים לנו והולכים, כן. אבל אנחנו מקבלים מהדשבורד הזה, זה נקרא KPI דשבורד. אנחנו מקבלים ממנו out of the box וה-KPI'ים שאנחנו יכולים למדוד ולשחק איתם, כלומר לקבוע בכל ארגון מה ה-KPI שאני רוצה, כמו לדוגמה, אחוז שימוש בספוטים, אחוז coverage וכל הדברים האלה. והכל קונפיגורבילי, הכל אתה יכול לעשות custom dashboards, וזה פשוט framework
שאם אתה לא משתמש באיזשהו third party application לעשות את זה, נותן לך המון מענה out of the box, ובאמת אמזון מצטיינים בעניין הזה, ובאמת לוקחים את השוק שנות אור קדימה. מהאופרינגס שמציעים. האמת שזה בדיוק, השאלה התלבטתי עם עצמי, ואני שואל אותך בפרק אחר, או בפרק הזה, ואם כבר העלית את זה, האם באמת כאילו אמזון הם המובילים והחלוצים, לא אגיד שבגלל שאנחנו פה, גם בתחום הזה, כאילו אני מרגיש ממך שכן, אבל אני אשמח לשמוע איך אתה רואה את זה. אז זה לא רק בגלל שאנחנו ברי-אינבנט, אנשים מכירים אותנו שאנחנו לא... אני לא פוליטי, אני לא הכי בלנט שיש. וחד משמעית כן. ואני אסביר אפילו גם למה אני חושב שזה ככה, שוב, זו דעתי. אבל אני חושב שבאמת אמזון מתקדמים לא רק מגלל הפריימורק שהם נותנים לך, ההוליסטי הזה, גם ברמת הענן, שנותנים לך ממש את הוויזיביליות על העלויות שלך בצורה מאוד נוחה, הם נותנים לך את ה-recommendations שלהם בצורה מאוד נוחה. אני חושב שזה גם בעיקר המיינדסט והצורה שבה הם כותבים את הדוח. ואני אסביר. הדוח של אמזון, ה-CUR, למי שהוא לא מכיר, הוא הדוח הכי מפורט מבחינה פיננסית שקיים בכל אחד מהעננים. אז אם אני מסתכל נגיד על הדוח של גוגל, כן, הוא ייתן לי את העלויות, והוא ייתן לי נגיד System Labels, שייתן לי נגיד מידע על המכונה שרצה, לדוגמה, כמות קורים וזה VCPU. אמזון נותנים לי את מהירות המעבד בדוחות. שזה מטורף, כאילו אני איש DevOps ואני יכול להוציא המון insights, סתם לדוגמה, לבנות דוחות של קלאסטר שמשתמש במעבדים שונים ולהבין מאיפה performance issues יכולים לקרות. כן. והאפשרויות הן endless, אנחנו יכולים להוציא את המידע הזה ולהשתמש בו, והוא כל כך עמוק ועשיר שבאמת אין מה להשוות לשאר העננים. אני לא מדבר בכלל על השיעור הזה. כן, כן. לא, אני חושב שבסופו של דבר אני חושב שזה אבולוציה. והתקדמות, אבל כן, בסופו של דבר יש את התרבות הזאת של לבוא וכן לעזור ללקוח בסוף לשלוט בהוצאות. אני חושב שבגלל שהם עוד פעם, הענן היותר גדול, בסדר, מבחינת שימוש, זה חשוב להם שלא יהיה יותר מדי הוצאות, כדי שאנשים ימשיכו לבוא ולאמץ אותם. אז יש מחשבה, אנשים חכמים יושבים פה ויודעים לעשות את זה. ואני אשמח אולי שכפרק נוסף לפרק הזה, דביר, אולי נעשה איזה דמו קצר, נראה לאנשים... את הדשבורדים האלה? אני מאוד אשמח. מעולה. ואנחנו כל הזמן מדברים על value, ואיפה אנחנו יכולים לשים את ה-value. אני חושב שבמקרה הזה באמת אמזון מאוד מצטיינת בלהביא לנו המון value בתחום ה-CFM. אז כיף לראות שהתחום הזה באמת מתעורר ומקבל את ה-recognition שהוא כל כך צריך. את הכבוד שמגיע לו. הכבוד שמגיע לו. ואת החשיבות. ואולי כשאלה האחרונה בתחום הזה, אם אנחנו רגע, ואנחנו תמיד מדברים על איך בעצם מיישמים את התרבות הפינופסית או CFMית עכשיו בארגון, האם מה שאני זיהיתי ממה שאמרת, שזה הולך להמון פרסונליזציה, אנחנו יודעים את זה שבסוף CFO מסתכל במעמד מסוים. אם בכלל. אם בכלל, אנשי רכש, או אנשים שהם, אפילו ברמה של, אתה יודע, של איש טכנולוגי, גם אם אתה טים לידר, או שאתה מפתח, או דב-אופס, כל אחד יש לו את ההסתכלות שונה. אז ממה שככה נתת סקירה על הדשבורדים, אני רואה שהכיוון הזה באמת הולך לפרסונליזציה של מה שמעניין את הבן אדם לראות בתחום הזה של עלויות. חד משמעית. ובאמת אתה יכול לראות את הגרף הזה של מה-Cloud Intelligent Dashboard עד הקומפיוטר אופטימייזר, שזה מגיע לסטייקולדרים מהראש ההיררכיה הארגונית עד לאיש הדאב-אופס הבודד שבא ובאמת יעשה אקשן אייטמים מהמידע שמוצג לו. מעולה. אז טוב, אני שמח ככה שהצלחתי לגנוב גם עוד פרק שנעשה ביחד. באהבה. אז תודה רבה, דביר. בכיף. תודה רבה על הזמן, תודה רבה לחבר'ה שמארחים פה. בועז, אתה בצד. Thank you. נראה לי שזה הפרק האחרון להיום, אבל אולי נפתיע. לא, אולי נפתיע. תודה רבה לכולם. ביי ביי.